היי hey, יאללה וברוכים הבאים לאיך עושים את זה, והיום אני רוצה להדגים לכם איך עושים את האפקט שראינו עכשיו עם המסגרת. זה אפקט כזה שאתם משחקים עם המסגרת ואז כביכול הפנים שלכם נשארים בתוך מסגרת כשאתם עדיין ממשיכים להציז אותם. לעשות את האפקט הזה זה יחסית פשוט באפטר בעזרת טראקינג. החלק המסובך שקיים באפקט הזה זה כמובן לעשות את הטראקינג, שזה עבודה קצת, עבודת נמלים, אף אחד לא אוהב לעשות את זה, אבל אם אתם תצלמו את זה נכון, אז זה אמור ללכת קל. כדי לצלם את זה נכון, אז שימו לב, אני אישית, זה לא הלך לי נכון, אבל אתם צריכים לצלם עם צמצם גבוה, כדי שלא יהיה לכם את ה-motion blur, כמו שאתם רואים, כשאני מזיז את המסגרת, אז יש motion blur, התמונה נמרחת, אתם לא רוצים את זה, כי זה מקשה על הטראקינג. דבר שני, אתם רוצים לעשות סוג של ניקוד על האובייקט, כמו שעשיתי עם הנקודות האדומות, אתם רואים כאן, כי כל שהן יהיו יותר בולטות ככה, זה יעזור יותר לטראקינג לעשות את העבודה בקלות יותר ולא לעשות שגיאות. וכמובן, אתם לא רוצים לדחוף את האצבעות שלכם לתוך המסגרת לבפנים, איפה שתהיה התמונה. כמה אני מנסה שהאצבעות לא יכנסו לתוך המסגרת, מה שאני לא מצליח לעשות בסוף הסרטון יחסית. כמו שאתם תשימו לב כאן, אני מכניס את האצבעות לתוך המסגרת, וזה כמובן יקשה על האפקט, כי נצטרך אחר כך לעשות מסכה לאצבעות, וזה כבר בסה. הנה, אתם שימו לב, אתם לא רוצים שזה יקרה לכם, חס וחלילה. אז כמובן, אז בואו נתחיל. אחרי שהסברתי לכם את העניינים נקרא לזה הטכנים, בואו נתחיל לאפקט עצמו. אז מה שאתם צריכים זה כמובן מסגרת, כמו שאתם רואים, וכמובן כישורי משחק. אז אוקיי, בגלל שלצורך ההבנה, שאתם תבינו פחות או יותר, שתבינו איך האפקט הזה עובד, אני לא הולך לעשות על כל הסרטון הזה את הטראקינג, אבל אני אעשה רק על המקטע הראשון, שתבינו פחות או יותר איך זה עובד, ומשם כמובן זה אותו דבר. אז בואו נראה, אני ארים פה עכשיו ככה את המסגרת, ונגיד מי החלק הזה. כן, נגיד מהחלק הזה, אני אחלק בעזרת Ctrl Shift D, עד הנה אני אזיז נגיד ככה, ואז ככה, וזהו, פה ייגמר האפקט. Ctrl Shift D, וזה גם מחלק את ה-Layer, נמחוק את הקצוות שאנחנו לא צריכים, ונתחיל לעשות את ה-Tracking. איך אנחנו נעשה את ה-Tracking? אנחנו נפתח Windows, ולמטה יהיה לכם פה Tracker. לוחצים על הטראקר, הוא נפתח לכם פה מצד ימין, אנחנו בוחרים את הסורס, את המטיריאל שלנו שזה הסרטון הזה, correct track none, כאילו יש לנו רק אחד, סבבה, אנחנו עושים, לוחצים כאן על track motion, יש לנו כל מיני אופציות באפטר, יש track camera, stabilized motion, אבל הפעם אנחנו נשתמש בtrack motion. לוחצים על זה ואנחנו נבחר את ה-Perspective Corner Pin, וזה עושה לנו כזה כמו קובייה עם 4 קוביות, ובעצם אנחנו עכשיו הולכים לשים את הקוביות האלו בקצוות של המסגרת ולעשות, נקרא לזה Play, והוא הולך כאילו לעקוב אחרי הפינות של המסגרת ולעשות פרספקטיבה. אז בואו נשים על הקצוות של המסגרת. שימו לב שלרוב זה לא ילך חלק, אפטר יטעה המון ואנחנו נצטרך לתקן אותו ידנית, בגלל זה כמה שיש יותר פריימים ככה יש יותר עבודה. אז אני צילמתי את זה ב-60fps ואני מוריד את זה ל-25 כי אין לי כוח עכשיו לתקן אותו כמעט כל פריים. אז אנחנו לוחצים play ואפטר יתחיל באופן אוטומטי לנסות לעקוב אחרי הנקודות שסימנתי לו. אם אתם מזיזים הרבה, כמו שאני מזיז הרבה את המסגרת, אז תגדילו את המסגרת החיצונית, ככה כמוני. נגדיל את המסגרת. כי לפעמים אני מזיז מהר את המסגרת ופשוט ילך לאיבוד הטראקר. אז אוקיי, אז מה עשינו? סימנו את הפינות של המסגרת בעזרת track motion בעזרת perspective tool, והנה יש לנו פה כפתור play, אנחנו לוחצים play ונראה מה האפטר יעשה לנו.
אוקיי, בינתיים אוקיי ובסדר. שימו לב מדי פעם ללחוץ על פאוז, כדי שאם הוא ממש טועה, אתם יכולים תמיד לעשות קונטרול C. אבל ממה שאני כבר רואה, בגלל שאני הולך להזיז את המסגרת מהר, שימו לב שהמושן בלור הולך ממש להקשות עליו. אז כנראה שאפטר היט בחלק הזה. כמו שאתם רואים, הנה הוא טעה פה. לא נורא, ידנית, אני יכול לתקן אותו ולהחזיר חזרה את הטראקר וללחוץ פליי. כמו שאתם רואים, יש פה טעות קטנה. אז בעזרת כפתורים page up ו-page down, אתם יכולים לקפוץ פריים אחד קדימה ופריים אחד אחורה ולתקן אותו ידנית. אז כמו שאתם רואים, נתקן ככה. ונתקן אותו. כמובן, מדי פעם תעצרו כמוני ותתקנו את האפטר, כדי שבאמת הטראק שלכם יצא טוב, כי אם הקוביות האלו לא יעקבו אחרי קצוות, אז הטראק לא יצליח והתוצאה תהיה גרועה בהתאם. כדי למנוע את הטעויות כמו שקוראים לי עכשיו, אז כמו שאמרתי, אתם באמת צריכים שיהיה לכם תאורה טובה, אתם צריכים שלא יהיה לכם את המושן בלור, אז זה אומר שאתם תצטרכו מצלמה עם צמצם גבוה, וכמובן תנסו שיהיה ניגודיות כמה שיותר בין האובייקט לבין הרקע. אז כמו שאתם רואים, כשהמסגרת היא ליד, היא כאילו מול התמונה, אז זה עובד יחסית טוב הטראקינג. ברגע שזה יוצא לקיר הלבן, אז לבן על לבן קשה לאפטר לעקוב אחרי הפינות. אז כמובן את כל הדברים האלה אתם צריכים לחשוב לפני שאתם מתחילים לצלם, אבל אם אתם באמת לא חשבתם על זה בדיעבד, אז תמיד אפשר לתקן ידנית כמוני בתוך האפטר. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, סיימנו עכשיו לעשות את הטראקינג, וכן, זה לקח לנו 10 דקות בשביל לעשות פחות מ-5 שניות. אז בואו נראה איך הטראקינג שלנו יצא. אז בואו נעבור עכשיו לשלב הבא. אז כמו שאתם רואים, אני עכשיו אפתח את הסרטון קצת יותר. הנה אני בא, מסובב, ובשלב הזה הטראקר מתחיל לעבוד. אוקיי, זה אומר שאני רוצה שבשלב הזה הפנים שלי כביכול יישארו בתוך המסגרת. פחות או יותר, הנה כאן. הנה בשלב הזה. אני אעשה Ctrl D ואני אעתיק את ה-Layer הזה. אני לוחץ Ctrl C, משכפל אותו. אני לוחץ Ctrl C ואני מעתיק את ה-Layer הזה. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה קומפוזיציה חדשה. כי אנחנו כביכול צריכים עכשיו לחתוך את הפנים מתוך ה-Layer הזה ולהפוך אותו לתמונה. אז אנחנו נפתח קומפוזיציה חדשה ונעשה 1000x1000, כי אנחנו עושים עכשיו קומפוזיציה בגודל של המסגרת. בגלל שהמסגרת מרובעת, אז היחס זה 1:1, אז פחות או יותר זה 1000x1000. נלחץ OK, יוצא לנו קומפוזיציה, אנחנו נדביק עכשיו את הלייר החדש שלנו, הנה כאן, ומה שאנחנו נעשה עכשיו זה נמלא את הלייר הזה בפנים שלי, שזה יהיה מה שנראה בתוך המסגרת. אני סובב את זה עוד ככה, שזה ישר. אז הנה יש לנו עכשיו קומפוזיציה שלמה, פריים מלא עם הפנים שלי. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה לעשות כפתור ימיני, time ו-freeze frame, לעצור כדי שהסרטון לא יתנגן, כי בלי זה מה שיקרה, פשוט הסרטון ימשיך לרוץ. אז בגלל זה אנחנו נעשה freeze frame. בואו נראה מה יצא לנו. נכניס את הקומפ אחת עם הפנים שלי לכאן, הנה אתם רואים, וואו, ענקי. נכבד ונחזור לקומפוזיציה שעשינו את הטראקינג. נלך לטראקר, motion source, נבחר בסרטון שעשינו עליו את הטראק, שזה ה-494.move, נעשה edit target. עכשיו האפטר שואל אותנו, איפה אתה רוצה להכניס את האינפורמציה של הטראקר? אז אני רוצה להכניס את זה לקומפוזיציה אחת עם הפנים שלי. לוחץ קומפוזיציה אחת, אוקיי, ו-apply, וכמובן מחזיר את האינית של הקומפוזיציה אחת.
זה נראה כאילו אין שינוי, אבל בואו נראה מה יקרה. וכמו שאתם רואים, נגמרה הקומפוזיציה, אני אמשיך עוד את התמונה, וכמו שאתם רואים, אני מזיז את המסגרת עם הפנים שלי. ואז נגיד לדוגמה, כשאני מחזיר לפנים עוד פעם את המסגרת על הפנים, אני יכול לעשות T ולהוריד את האופסיטי מ-0, מ-100 ל-0, ומה יוצא לנו? מטומטם, אבל זה חמוד. אז אני מקווה שאתם הבנתם פחות או יותר איך זה עובד, וכמובן שאם יש לכם מספיק סבלנות וכוח, אתם יכולים להמשיך ולעשות את הטראקינג לכל אורך הסרטון. כמו שאתם רואים, אני עשיתי פה מלא שטויות, אבל לי אין מספיק סבלנות עכשיו לעשות טראק לכל זה. אז בהצלחה עם השטויות שלכם, להתראות.